ברוכות וברוכים הבאים לדייבינג דיפ, הפודקאסט שלוקח אותנו ישר, עמוק, פנימה, למהות, ללב העניין, כמו שאני אוהבת, בלי הרבה small talk. נדבר על תודעה, על יחסים וחוכמת החיבור. אני רותי פריש, מטפלת גוף נפש ומורה לאינטימיות ומיניות מודעת, ואני מלווה נשים וזוגות בתהליכי התפתחות וריפוי כבר 15 שנה. הקשר הזוגי עבורי הוא הרבה יותר ממערכת יחסים. הוא מורה, הוא מראה, הוא שער להתפתחות, וזה גם הפצע הכי עמוק והמקום הכי כואב בחיים שלי. מהרגע הראשון שישבתי מול זוג בטיפול, הרגשתי שאני בדיוק במקום שאני צריכה להיות בו, ושהכאב האישי שלי יכול להיות רפואה עבור אנשים אחרים. היום אני יושבת לשיחה עם המורה שלי לתרפיות המפגש הזוגי, ועם האישה שהחזירה לי את האמון והביטחון בזוגיות אחרי הפרידה שעברתי, אשיה אגסי. היי. היי. אז אשיה היא מורה ומכשירה מטפלים בתרפיות המפגש הזוגי, ומורה לקונסטלציה משפחתית ופסיכודרמה. אמרתי הכל או שפספסתי משהו? יש עוד, אבל לענייננו. כן? זה בסדר הטייטל? כן. אז תספרי לי, we're diving right in. מה הפצע שלך עם זוגיות, ומה הביא אותך להקדיש את החיים שלך לקשר הזוגי? וואו, האמת היא שהייתי מוסיפה עוד שורה לביוגרפיה המקצועית שלי, שאני 33 שנה בזוגיות. חשוב, חשוב. ונראה לי שאנחנו כבר באיזה פרק 14 וואו. בקשר הזה. וואו. לפי מספר הפעמים שזה נגמר, והתחלנו מחדש. מדהים. כן. אז מה הפצע? מה... פצע. תני לי את זה. כן, אני רואה את השורש, את ההתחלה של הטיפול הזוגי שלי. אותי יושבת בסלון בגיל 12 עם ההורים שלי. ההורים שלי, היום אני עוד יכולה להסתכל על זה, נמצאים בזוגיות מאוד קשה, מאוד רעילה. אבא שלי כל הזמן רוצה לעזוב את הבית, אמא שלי כל הזמן מנסה להחזיר אותו, ואני מנסה לגשר ביניהם, כי אם אבא יעזוב, אמא תתפרק, ואמא תתפרק, לי לא יהיה מרחב בטוח, ואני אתפרק. והייתי מחזיקה את הזוגיות שלהם כמו קרש הצלה כזה בים סוער, וזה המשיך שנים. יושבת בגיל 20, עזבתי את הבית, נסעתי לחו"ל לטיול גדול, ואחרי שנה אמא שלי ככה מתקשרת אליי, אומרת לי, את חייבת לחזור הביתה, אני ואבא התגרשנו. יואו, כשנסעת. כשנסעתי. כן, וחזרת? והדבר הראשון שחשבתי, וואו, זה בטח בגללי. כי לא החזקתי. כן. אז אפשר להגיד שהדבר הראשון שחיפשתי בזוגיות זה הביטחון. רק שלא ילך, רק שלא יעזוב, רק שיהיה לי בטוח. וזה הדבר היחיד שחיפשתי, שום דבר לא עניין אותי. ובאמת מצאתי. עובדה, אנחנו המון שנים ביחד, אז ביטחון יש, והוא לא הלך. למרות שניסיתי לגרום לו ללכת, אין סוף פעמים. מתוך מקום כזה שמנסה לשחזר? עשיתי הכל כדי שהוא ילך. הכל מהכל. זה לא משנה מה, הילדה הפצועה שבתוכי, שלא מאמינה ולא סומכת, היא תמיד הייתה שם וניהלה אותי. אני רוצה להגיד לך שלפחות 15 שנה, מתוך ה-15 שנה ראשונות, מתוך הקשר, אני הייתי בטוחה שאני חיה בזוגיות רעילה, ובזוגיות שאני חייבת לעזוב אותה, כן, ובאמת נפרדנו. באמת נפרדנו, אחרי 15 שנה נפרדנו לכמעט שנה. וזה היה מין שנה כזאת שבה באמת ראיתי כמה אני ממחזרת ומייצרת ומכורה לסיפור שלי.
שזוגיות זה לא דבר בטוח, והוא תמיד ילך מתישהו, ואני אבדוק אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאני אוכיח לעצמי שהנה, הנה, זה נכון. וואי, אני מה זה מזדהה עם מה שאת אומרת, כי זה מזכיר לי בזוגיות שלי, בסיפור שלי, אני כמו, כל הזמן הרגשתי לבד, שאני לבד, שאין איתי אף אחד, וזה מה שהשתחזר כל הזמן. אז כשאת אומרת שכל הזמן ניסית לבדוק אותו בעצם, אז מה עשית שם בעצם? אני זוכרת, דרך אגב, אני עדיין, זה לא שהסיפור הזה נגמר, אני עדיין איתו, זאת אומרת, זה פצע שעדיין מנהל אותי, אני שמה לב שכל פעם שהוא אומר לי, אני אוהב אותך, הדבר הראשון שעולה לי, מה הוא רוצה ממני? מה הוא צריך ממני? למה הוא אומר לי את זה? במקום שאני אהיה פתוחה לקבל את זה, מיד עולה פחד, עולה חשד. למה הוא אומר לי את זה? זה לא יכול להיות. מין איזה שומר כזה שעומד בפתח ואומר, זה מסוכן להיפתח לאהבה. ותוכל לדמיין לעצמך מה קורה לגבר, שאישה כל הזמן מטילה ספק בנתינה שלו, באהבה שלו. זה בעצם אני לוקחת נסיך. סוגר אותו. והופכת אותו לצפרדע, כמו אליסון ארמסטרונג. נכון, זה ממש ככה. קוד המלכה, נכון. ממש ככה. רק אחר כך, אחרי שנים, ראיתי שזה מה שעשיתי. לקחתי נסיך, והפכתי אותו לצפרדע. מדהים. כן. אז זה כאילו, את אומרת שגם אחרי כל השנים האלה, עדיין יש שם את הפצע הזה. ומה עוזר לכם בעצם ביום-יום, חוץ מהמודעות לזה? אני חושבת שהעבודה של לייפטיים, עבודת חיים, זה לעבור מהמקום שאני מזדהה עם הסיפור, כן, הוא באמת רוצה ממני משהו, אני באמת, מהמקום הזה של ההזדהות עם הסיפור, למקום של הזיהוי. לעבור מהזדהות לזיהוי. שאני מזהה, הופה, הנה זה קורה עוד פעם, ורגע, לנשום לחלק הילדי הכל כך מבועל, שהוא באמת לא למד שיש דבר כזה, הוא עדיין, החלק הזה עדיין פעיל בתוכי. כן. ולייצר שם איזו הורות פנימית איתה, להגיד לה, הכל טוב, אני איתך. יותר טוב, האמת שהרבה יותר טוב עכשיו, כן. כן. טוב, כבר אתם בוורסיה 14 שלכם. כן, וכל פעם זה, מדהים. כן, כל פעם עוד קצת. תגידי, את יכולה לספר קצת מה זה בעצם תרפיות המפגש הזוגי, ומה ההבדל בין זה לטיפול זוגי רגיל? בטח. תרפיית המפגש הזה זה לא טיפול, זה בעצם מסע חניכה, שבו זוג באומץ רב מסכים להסתכל על הסיפור שכובל אותו לכאב. כל אחד נמצא שם בתפקיד, בתוך הקשר, שמצד אחד שומר עליו, ומצד שני גורם לו את הסבל הכי גדול, אוקיי? זה המקום הזה שאני כל הזמן באיזה לופ, אני לא מספיק חשובה, הוא לא רואה אותי, אני לא מספיק חשובה, עכשיו אם זה מה שהוא שומע, אני לבד, עכשיו אם זה מה שהוא שומע, אז הוא יגיד, היא לא מעריכה את מה שיש לה, כל פעם שאני רוצה לתת לה, זה לא מספיק לה, ואז הוא בלופ של עצמו, אני לא מספיק טוב, אני לא מספיק, ואני לא רואים אותי, הולך, אתה לא מספיק, ואני לא מספיק, הולך ביחד. ויש משהו במקום הזה של להביט על הסיפור הישן שלנו, שהגיע הרבה לפני שנפגשנו, הרבה לפני שנפגשנו, להסתכל עליו ולהגיד לו, לחבק אותו, להביא חמלה למקום הזה, ולהסכים לעדכן את הגרסה, וממש להתקין, זה ממש מסע שבו אנחנו מתקינים את הגרסה הבוגרת שלנו, הטובה שלנו, המיטיבה שלנו בתוך הקשר. אנחנו ממש יוצרים את הגרסה הזאת ביחד. ככה המסע הזה מתחיל, שאנחנו ממש חולמים את הגרסה הכי טובה של הקשר שלנו, ומכאן ואילך אנחנו ממש מכוונים לשם וביחד, כי זה מסע של אומץ, כי יש מלא נפילות בדרך. כי השומרים שלנו והפחדים שלנו והמשקולות שכובלות אותנו לעבר שלנו נמצאות שם. אבל כשאנחנו עושים את זה ביחד, יש איזו ברית כזאת שאנחנו כורתים ברית אחד עם השני, שאנחנו הופכים להיות כמו ערבים אחד לשני, בעד אחד לשני. קודם כל אני מסכימה לראות שאני מופעלת, לנשום ולהישאר איתך. לראות שאני מופעלת, לנשום ולהישאר איתך. לצאת מריקוד ההישרדות, הלופ האינסופי הזה, שמחזיר אותנו שוב ושוב ושוב לפצע הזה.
ראיתי משפט נורא יפה שמישהו פעם אמר שמתוך הפצע מפציעה ההתגלות האלוהית. וואו. כמו, אין לנו ברירה, כל הזמן אנחנו חוזרים לשם, ואז משם, כמו מתגלה החדש הזה. תגידי, אז בעצם, מה ההבדל בין זה, במהות, בין תרפיות המפגש לטיפול זוגי רגיל? כן. אז בטיפול זוגי רגיל, בכלל בטיפול, אנחנו problem oriented, זה נקרא, נכון? אנחנו כן. באים, זוג מגיע, הוא מגיע עם בעיה. עם התלונות. הוא בא עם בעיה, הוא לא סתם מגיע לטיפול זוגי, ואז המטפל שואל, צריך אז גם מה להצדיק הבעיה? את זה. כן, אז מה הבעיה? למה אתם צריכים לשלם לי כל כך הרבה כסף? ואז אנחנו מתעסקים בבעיה. כן. ואנחנו שואלים מה קרה ולמה ומי אמר למי ואיך אנחנו יכולים לשפר את הבעיה, אנחנו ממוקדים בבעיה. פה אנחנו אומרים, חברים, בואו נבין שיש פה בעיה, נדבר עליה בדיוק 13 דקות. יש 13 דקות במסע המאוד מאוד ארוך הזה של 16 שעות המסע לוקח. 16 שעות, יומיים שלמים הם באים לריטריט, הם באים ממש לאינטנסיב. כן. הם ממש, זה מסע שאנחנו כמו בונים מדרגות, מדרגה על מדרגה, דבר בנוי על דבר, אנחנו ממש מייצרים שם איזה מומנטום. כן, וואו. וברמה הפיזיולוגית, ברמה הביולוגית, אנחנו ממש מייצרים נתיבים נוירונליים חדשים במוח, וככל שאנחנו נשהה בהם, נשרה בהם, הנתיבים האלה ילכו ויתרחבו ויהיו יותר ויותר עמידים, ואחר כך נוכל ממש להשתמש בהם. כשאנחנו עושים את זה שעה בשבוע, אז אנחנו יכולים להגיע לפריצות דרך, ואז אנחנו חוזרים הביתה, ואני אגיד לך מניסיון אישי, כבר ברכב, באוטו, בדרך חזרה, כבר אנחנו חוזרים לאוטומט הישן. כן. זה מה שהיה קורה לי. כן. המסע הזה מזמין אנשים לעזוב הכל, ולהיכנס לבועה, מחוץ לזמן, מחוץ למציאות, מחוץ לכל הרעש היומיומי הזה, ולייצר בועה שבה מתקיימים תנאים אופטימליים למשהו חדש להיוולד. זה ממש כמו להיכנס לחדר של לידה טבעית, עם דולה שמאפשרת את כל הזמן שבעולם, עם כל התנאים הכי מיטיבים, כדי שהסיפור החדש יקבל את כל חומרי ההזנה, את כל התנאים, כדי שהוא יוכל באמת להופיע בצורה ממש אורגנית. אני רוצה להגיד שהסיפור החדש תמיד נמצא שם. אנחנו לא ממציאים אותו, כי החסר, אני חושבת שג'נדלין אמר את זה, שתחושת החסר תמיד תמיד נובעת מידיעת השלם. משהו בתוכי יודע, מדהים. משהו בתוכי יודע איך זה אמור להיראות, אחרת לא היינו מרגישים שזה חסר. זה חזק לי תמיד לשמוע אותך מדברת על זה, כי זה באמת מדהים כמה החסר הזה מנהל אותנו, והפצעים והאוטומטים והדפוסים הישנים. אני רואה את זה גם עכשיו במקום שאני נמצאת בו, בתחילתו של קשר חדש, שהכל בסדר דווקא, כל המערכות כאילו נזעקות ומחפשות ככה סורקות, איפה הקאץ', איפה הקאץ', כאילו כזה. ואז כשאני שומעת אותך מדברת כל פעם על החוכמה הזאת של תרפיות המפגש ועל העיניים החדשות, זה כל הזמן מזכיר לי, כי האוטומטים כל כך חזקים תמיד. זה הקטע. כאילו, בא לי לשאול אותך, מתוך העבודה שלך עם זוגות, וכל מה שאת רואה, יש איזה סיפור, איזה משהו שחוזר על עצמו, שאת יכולה להגיד, וואלה, זה הלופ הזוגי? זה הדפוס שהכי הרבה חוזר על עצמו? זה הכי פשוט. הלופ הזוגי, כל הזמן מדברים עליו, הרי מה זה הלופ הזוגי? מה מדביק אותי דווקא לבן אדם הספציפי הזה? שהוא לא יכול לתת לי את מה שאני אנחנו מתאהבים בבן אדם, שיש לו את היכולת לגעת בדיוק של לייזר, הוא עושה את זה בצורה פנומנלית, הוא יודע לגעת בכאב הכי עמוק שלי, ויחד עם זאת הוא אוהב אותי. ויש שם משהו בכמיהת הלב, הנה הבן אדם הזה, זה שהוא מפעיל אצלי, זה כאילו פותח את הפצע לאהבה שלו להיכנס ולרפא אותה. מדהים. אבל אם מישהו מפעיל אותי, והאהבה שלו היא מהבהבת, אני לא בטוחה לגבי. אז אני אגיד משהו על האהבה. אנחנו למדנו בבית מה זה אהבה. ואנחנו גם נזהה אהבה
כמו האהבה הראשונית שקיבלנו. כן. זה אומר שאם אני קיבלתי אהבה מהבהבת בבית, אז זאת אהבה מבחינתי. זאת אומרת שאם אני אראה אדם שככה מתנהג אליי, אני אמשך אליו. כן. כי הכמיהה הילדית שלנו היא לחזור למוכר, לחזור לבית הזה. והרבה פעמים הבית הוא מקום שהוא מאוד מאוד לא בריא, ואנחנו נמשכים למקום הזה. אז זה מה שמייצר בעצם יחסים רעילים. אבל אם אני נמשכת למקום הזה, זה לא אומר שזה יחסים רעילים, כי את יכולה לקבל אדם שהאהבה שלו מהבהבת במידה. אבל גם במידה רבה, הוא יכול בדיוק לתת לך את האהבה השלמה הזאת. השאלה הגדולה היא, האם תאפשרי לו את זה? או תאלצי אותו שוב ושוב ושוב, תכניסי אותו למשבצת, אתה מהבהב, אתה מהבהב. כי את יודעת, אם את תגידי לו, אתה מהבהב, אתה מהבהב, בסוף יגיד לך, טוב, בסדר, זה... בדיוק. או שבא מישהו שהוא לא מהבהב, שהוא all in ונוכח, זה הכי מפחיד. נכון, כי את לא... כי אני לא... את לא מזהה. כן. את לא מזהה את זה. אז מה עושים במקרה כזה? כן. זיהוי. קודם כל, את זיהוי. במקום להזדהות, לא, זה לא בשבילי, אני לא מתחברת, זה לא, אין כימיה, נכון? אנחנו אין אומרים, ספארק. אין ספארק. אין את הניצוץ. אין את הניצוץ. זה מה שאנחנו אומרים, אין את הכימיה, נכון? כן. אז קודם כל לזהות את זה. עכשיו אני אגיד, יכול מאוד להיות שהוא באמת לא האדם, אי אפשר לזייף את זה. כן. אבל ככל שאנחנו נהיה, כי ההזדהות לא מאפשרת לנו לזהות. אני זוכרת שפעם הייתה לי מטופלת, שעשינו מין תרגיל כזה ממש של כמה חודשים, ואמרתי לה, תכניסי לחיים שלך את האדם שממש ממש אוהב אותך, ופשוט תתני לזה צ'אנס. גם אם הוא לא מפעיל אותך, תתני לזה צ'אנס. לא מפעיל בקטע של כן. בכלל, של טריגר, כן. או גם של גלימר? כאילו... בקטע של, לא, היה בו הכל, הוא היה באמת גבר מדהים. והיא אומרת, הוא כזה מדהים, אבל הוא לא מפעיל, הוא לא מפעיל, הוא לא מפעיל. והיא לא עמדה בזה. והיא אמרה לי באיזשהו שלב, תראי, הוא לא בשבילי. ואני אמרתי לה, טוב, אז תיפרדי. עכשיו, מה היא עשתה? היא אמרה, את יודעת מה, אני אתן את הטלפון שלו לחברה טובה שלי, הם מתאימים. חברה טובה שלה באה אליה ואומרת לה, תקשיבי, איך את לא זה, הוא מדהים. כשהיא שמעה את זה, פתאום היא אמרה, רגע, אני לא רוצה לאבד אותו. ומה שהדביק אותה אליו, ענק. הפחד לאבד. וממש היא יצרה סיטואציה שהיא מאבדת אותו ביוזמתה, ענק. היא הרגישה את הפחד לאבד, והופ, נדבקה אליו. היום יש להם 2 ילדים. די. בחיי. ענק. אז כאילו צריך כן למצוא שם את הדבר הזה שכן קצת מפעיל את הפצע. חייב. כן קצת. חייב, כי אחרת לא יהיה ריפוי. אנחנו לא נפגשנו כדי שיהיה לנו נעים ונוח. אנחנו באמת באמת נפגשנו כדי לתת שם איזשהו מענה לצורך שמעולם לא קיבל מענה. והוא יישאר שם פעור. ואנחנו, אם אנחנו לא נדע לגעת בפצע הזה, אז לא תהיה לשם גישה. אז זה חייב להיות באחוזים. אני זוכרת כן. שמישהו פעם מדד את זה באחוזים, אז הוא אמר 50-50, לפחות 50% הוא ידע לגעת בפצע, ו50% הוא יאהב אותי. ואז יחסים מודעים ובריאים יותר, אז זה 70-30. אוקיי? 70 אוהב אותי, 30 נוגע. אני רוצה לשאוף אפילו ל-90-10. וואו. כן, למה לא? אבל זה התפתחות, את מבינה? כן. כי בהתחלה את תצטרכי מלא כאב כדי להידבק. ואחר כך לאט לאט את תזהי, ומי שייתן את המענה, זה לא הוא רק יזכיר לך, זה את תתני את זה לעצמך. כן. איזה טריקי זה השדה הזה של זוגיות, אני... זה גאוני. את אומרת, זה גאוני, זה סיוט. את מבינה שמרחב זוגי, למה אני אוהבת לטפל בזוגות ופחות ביחידים? כי המציאות, אי אפשר לזייף שם. המרחב הזוגי, תוך שנייה, תשאלי אותם, תגידו, מה כואב לך? תוך שנייה את רואה את ההישרדות שלהם, את רואה, אוקיי, הוא מרגיש לא מספיק, היא מרגישה שלא רואים אותה, בום, מה זה מזכיר לך? הגעת לשורש. וזה יכול לקרות ב10 דקות. כן. כשאת נמצאת בטיפול, את יכולה לספר מלא סיפורים ולשכנע את המטפלת שלך. אני הייתי משכנעת מטופלות שאני נמצאת בקשר רעיל עם גבר שהוא עושה לי רע, והם האמינו לי, הייתי מאוד משכנעת. אבל כשהגעתי איתו לטיפול זוגי, האמת פשוט יוצאת. מדהים. יש פה גבר שאוהב אותך, שמוכן להוריד לך את הירח. תסתכלי רגע. מדהים. תשחררי, איך אומרים? תשחררי את הסיפור. תתרפי ממנו. תגידי, אז בעצם, אני קולטת שאני אומרת הרבה פעמים לזוגות, זה יומיים שלמים בקליניקה,
וזה מה שעושים, ואנשים פריקינג אאוט, מה יומיים? כאילו, מה את אומרת לזוגות על הדבר הזה? אמ, קודם כל, הרבה זוגות שמגיעים, הם מגיעים עם החוויה, הם מגיעים עם חוויה של טיפול זוגי, או הם מגיעים עם איזשהו פחד מהתהליך הזה שהוא יהיה ארוך ומתמשך, ואחד מהם לא יעמוד בזה. שזה יהיה ארוך מתמשך. וסטטיסטית זה נכון. ארוך ומתמשך, את ארוך מתכוונת ומתמשך, שבועות, מבחינת, חודשים. כן, עד שנוגעים, עד שזה. הם רוצים ישר דייבינג דיפ לדבר. קודם כל אני רוצה להגיד שזה יומיים של תהליך מאוד מאוד נעים. זה תהליך מקרב, זה תהליך מפנק. אמרתי לך, זה כמו ספה לזוגיות. נכון. זה תהליך שרגע מניח את הזוג מחוץ לבעיה ומאפשר להם לחקור את השלם שלהם. מאפשר להם לחלום את הגרסה הכי טובה של עצמם בתוך הקשר. יש שם משהו. עכשיו, כדי שזה יקרה, וכדי שזה באמת יחזיק מים, כדי שזה באמת יהיה עמיד, אנחנו צריכים כמו להשרות את עצמנו בתוך הבועה הזו, ואני לא המצאתי את זה. רוב התהליכים פורצי הדרך שאנשים חווים, זה תהליכים של ריטריט. זה תהליכים של מישהו לקח ריטריט, לא משנה ויפאסנה, עשה סדנה של אושו, עשה ריטריט לאורך זמן. מעל 5 שעות, זה ממש מחקרית, מעל 5 שעות שאת שוהה בתוך חוויה שהיא משנה את המציאות שלך, זה ממש חוויה משנה תודעה, כי אנחנו בעצם חווים ומתאמנים על סיפור חדש. והסיפור הזה, ברור שכל השומרים שלנו יעמדו ויגידו, רגע, לא, זה כן אפשרי, לא אפשרי. כדי שזה באמת יתבסס, אנחנו ממש צריכים כמו, תדמייני חדר לידה, צריכים לאפשר את כל התנאים המיטיבים כדי שהדבר הזה ייוולד. אני זוכרת שאמרת לנו שזה מסע מדיסין, והמדיסין הוא אוקסיטוצין, ונורא אהבתי את זה. בלי חומרים, בלי צמחים, בלי... וממה שאת רואה, מהפרופיל של הזוגות שמגיעים, איזה זוגות בעיקר מגיעים? וואו. אם את יכולה לאפיין אותם אני איכשהו. רוצה להגיד לך שאין פרופיל. אין אוקיי. פרופיל. אני חושבת שזה הרבה פעמים אנשים, אני ממש אוהבת את העמדה הזאת, שאנשים מגיעים הרבה פעמים לטיפול של כאילו לריטריט, שמתייחסים לזה כמו טיפול נמרץ לזוגיות. די, אנחנו במשבר, אנחנו חייבים, הרבה זוגות מגיעים עם רגל אחת בחוץ, או עם איזה ייאוש, כבר ניסינו, כבר ראינו, כבר זה, כאילו שום דבר לא עזר, וזה כמו הדבר האחרון שהם מנסים, ואז הם מוכנים, יש להם איזה אומץ כמו לצאת מהקופסה, כי כבר קלו כל הקיצים, ואין להם שום רעיונות חדשים, והם אומרים, טוב, אולי נעשה את זה. זה אופציה אחת. אופציה שנייה זה אנשים שכבר עברו תהליכים כאלה, עברו תהליכים של ריטריט, מבינים את המשמעות של ריטריט, ואפילו מבקשים את זה. אומרים לי, שעה בשבוע לא תעזור לנו. אנחנו יודעים שברגע שאנחנו נצא מהמציאות ונהיה ביחד ונקדיש את כל המשאבים לדבר הזה, אנחנו יודעים ששם לפחות יכול להיות סיכוי. כן. אז הרבה פעמים זה קצת כמו, אני הרבה פעמים אומר, זה כמו טיפול נמרץ לזוגיות. אני קולטת גם שזוגות, זה זוגות שהם באמת אמיצים, והם מוכנים להסתכל לאמת בעיניים, בלי פחד. נכון? יש שם איזה מין משהו, הדיבור הזה של מעל קו האומץ, ולא להתפלש עוד ועוד באותו סיפור והאשמות, שאני שמה לב שבטיפול זוגי רגיל הרבה פעמים הם באים, אשכרה, בשביל עכשיו, הם מחכים עם הריב לסשן הזה של הטיפול, ואיך שהם באים הם מתפוצצים אחד על השני, ובאינטנסיב יש שם איזה מין, אוקיי, אנחנו מוכנים לעשות את העבודה, ולשבת יום שלם בקליניקה, זה דורש איזה נכונות כזאת. זה מה שאני שמה לב. כן, את אמרת אנשים אמיצים, אז קודם כל כן, הם אנשים אמיצים, אז או שמגיעים מתוך אומץ, או שמגיעים מתוך ייאוש. אני שמה לב שאליי מגיעים הרבה זוגות סביב אתגרים במיניות ופערים בתשוקה, ורציתי לשאול אותך ככה, בתוך האינטנסיב, מה הזווית המיוחדת שתרפיית המפגש הזוגי מביאה על נושאים האלה? כן. אז הרבה אנשים מגיעים בגלל המיניות, ואני חושבת שהמיניות היא שדה, שבו הכל נורא נורא חשוף, ואנחנו ככה פוגשים את החסמים ואת המקומות
הכי מאתגרים שלנו הרבה פעמים. וכשזוג מגיע אליי עם העניין המיני, אני אומרת להם, חברים, המיניות זה הפנטהאוז. בואו, בפנטהאוז יש סדקים, אנחנו מרגישים את הסדקים, אנחנו מרגישים שהבית שלנו לא נמצא שם, לא יציב. המסע של תרפיית המפגש, בואו נרד ליסודות. בואו נבדוק מה קרה שם ביסודות. בואו נחזק שם את היסודות, ממש ככה, נעשה שם איזה חיזוק. ונבסס את הבניין מחדש. ואז, אחרי שעושים את המבנה, את היסוד הרגשי, כשיש חיבור רגשי ויש ביטחון ויש אמון בקשר, אז אפשר באמת להגיע ולגשת גם דרך תרפיית המפגש, גם דרך המקום הזה שאנחנו מסכימים באמת להתחבר שם ולהיות שם במקום סקרן ובמקום שממש מבקר בעולם של הפרטנר, לא דיברנו על זה. ואז אנחנו מביאים את תרפיית המפגש לתוך המיניות, לתוך המגע, לתוך היכולת שלי באמת לבקר בעולם שלך ולחקור אותו מהעיניים שלך, מהצד שלך, ושאת תחקרי את העולם שלי. אבל היסודות שם כבר הרבה יותר בנויים, יש לנו כבר רשת ביטחון, אנחנו הרבה יותר מבוססים. מדהים. אני תמיד אומרת לזוגות שהלב הוא איבר המין הגדול ביותר. והרבה פעמים, באמת מתוך זה שמשהו ברגש מתחבר, אז משהו במיניות נפתח. ממש. תגידי רגע, אם את צריכה לזקק לי את המהות של תרפיות המפגש הזוגי, בכמה משפטים. חוץ מזה שזה יומיים בקליניקה, ויושבים וצוללים לעומק, ומסתכלים על הקשר בעיניים חדשות, מה בעצם קורה שם? כן. אז בתרפיית המפגש, אם אנחנו קודם שאנחנו 50% מפעילים את הפצע ו50% יש לנו משאב של אהבה, אז מה שאנחנו עושים זה קודם כל מזהים שכשאנחנו נמצאים בכאב, אנחנו מיד נופלים לתוך התהום הזאת של הריקוד ההישרדותי שלנו, ואז אנחנו במלחמת קיום של הכאב שלך מפעיל את הכאב שלי, ואני נלחמת על הכאב שלי, אנחנו בעצם רבים למי יותר כואב. כן. אוקיי? ואנחנו לא מצליחים לצאת, וככל שאנחנו נמשיך את זה ככה, אנחנו נרגיש יותר לבד ויותר כואבים. תרפיית המפגש אומרת, אוקיי, יש תהום בינינו, בוא נכיר בזה. This is it. אנחנו לא ננסה לשנות את זה. עכשיו אנחנו הולכים לבנות גשר בין שני העולמות, מתוך הבנה שהעולמות שלנו שונים לגמרי, אחרים לגמרי, השפות שלנו שונות, התרבות שממנה הגענו, הכל אחר. והיכולת שלנו לבנות גשר בין שני העולמות, וכדי שאני אוכל לראות אותך ולהבין אותך, אני צריכה לעזוב את העולם שלי. לחצות את הגשר שבנינו, את הגשר של הביטחון שבנינו, ולנחות בעולם שלך, וממש להרגיש יחד איתך את עולמך. לא רק להבין אותו, לא רק להקשיב לו, לא רק לדעת אותו, ממש להרגיש אותו יחד איתך. כן. זה ממש, זה אקט שהוא ממש מדיטטיבי. הדי שלייפר, המורה הגדולה שלי, אני חייבת להניח אותה כאן, היא קוראת לזה להיות בהקשבה מחוללת. וכשאנחנו נמצאים בהקשבה מחוללת, זה הקשבה שמחוללת חיבור. והיא לא רק מחוללת חיבור, היא מייצרת שדה חדש בקשר שבו אנחנו יכולים להיפגש ממקום אחר, מקום חדש. זה השדה של רומי. כן. יש שדה, בוא ניפגש שם. לא, אני יכולה להקשיב לך שעות, זה כמו איזה מוזיקה כזה, להקשיב לזה עוד ועוד, ורק להקשיב לך, אותי זה מרפא. ויש גם את התד המדהים של הדי שלייפר, שאני יכולה לראות אותו שוב ושוב ושוב, ובא לי ככה להגיד לכל מי שמקשיב לנו עכשיו, ואולי כן, זוגות שיש שם אהבה, אבל יש שם גם הרבה קושי וריחוק, אז אני רוצה רגע לפתוח פה סוגריים. כן. כששאלת אותי מה הביא אותי, גילוי נאות מאוד, זה נורא חשוב. הגעתי לתרפיית המפגש אחרי פרידה של שנה עם אמנון, בדרך נס הגענו שנינו ביחד לסדנה של הדי, אני לא יודעת, הוא הסכים לבוא איתי, גיששנו את יחסנו לאן, והתמזל מזלנו והדי ביקשה מאיתנו להיות הזוג המדגים, וממקום של פרידה. הייתם בעצם פרודים כשהגעתם לסדנה של הדי? כן. וואו. כן.
בתור פרודים הגעתם והייתם הזוג המדגים. היא פשוט אמרה, אתם וואו. פרודים, כבר הפסדתם, בואו ננסה לראות. וואו. ואמרנו, אנחנו מגששים, רצינו לראות אולי. והקסם שקרה שם, המיינד בלואוינג, וואו. זה היה פשוט מסע של, זה היה 5 ימים שככה כל יום זה כמה שעות, שהיא פשוט יצרה לנו את הבסיס החדש בקשר, ואנחנו ממש הגענו ממש לאיזו חוויית ארץ מובטחת כזאת, שמשם יצאנו סיפור חדש. אני אישה חדשה בקשר, אמנון בן אדם חדש בקשר, וואו. אין קשר בין מה שהיה קודם למה שעכשיו. אנחנו 3 חודשים אחרי זה התחתנו מחדש. המסע הזה הציל אותנו. אם אנחנו לא היינו מגיעים להדי, אני יכולה להגיד לך, אני לא חושבת שהיינו חוזרים אחד לשני, אני לא חושבת. למרות שמאוד אהבנו, מה שרצינו זה האהבה שלנו. ובא לי לשאול אותך ככה, לטובת מי שמקשיב לנו עכשיו, וחווה איזשהו קושי, ואם יש לך איזשהו רעיון לתרגיל קטן, או לאיזשהו טקס, או משהו שאפשר לעשות בבית כבר עכשיו. אז ההמלצה היא ממש הצעד הראשון, כמו שאמרתי, לעבור מהזדהות לזיהוי. זה, אני בטריגר עכשיו, הדבר הראשון שאני עושה בטריגר, זה מישהו עשה לי משהו, נכון? יש שם מישהו שגורם לי עכשיו תסכול, שגורם לי עכשיו כאב, והוא, ואני רוצה לתקן אותו. לעצור וללכת רגע, לקחת ממש כמה דקות, לעצום עיניים, ורגע לזהות מה כואב לי כרגע. ורגע להגיד אני איתך, ולשים לב מאיפה זה הגיע. מי זאת הילדה הקטנה הזאת שמרגישה עכשיו שהיא לא יכולה לסמוך על אף אחד. ולנשום על התחושה הזאת. אני כבר עושה את זה. וממש להגיד אני איתך, אני איתך, אני איתך. וזה עוצר את הגלגל, כי אם אני אמשיך בהאשמות האלה, זה רק ייצר עוד ועוד ועוד מאותו כאב. אז הזיהוי הקטן הזה, לקחת ולנשום ולהגיד, אני עם הכאב של עצמי, אני איתך. לייצר הורות פנימית של החלק הבוגר שבי לחלק הקטן. ולפעמים זה קשה לעשות את זה באמצע הטריגר, כי אנחנו ממש נחטפים. אז לחכות רגע, לעשות את זה שעה אחרי. כן. אבל להתווסת ורגע לייצר פה איזה מקום שמחבק אותי. מדהים, מדהים. אני ממש לוקחת את זה עכשיו אונליין, המקום הזה של רגע להאט ולנשום, וזה מזכיר לי אם לא נאט, לא נביט, לא נשים לב לפרטים, לא נגיע לארץ חדשה, והדיבור הזה של הדי על הארץ המובטחת של הזוגיות, של הקשר הזוגיות. כן, והשיר? כן. מי שר? זה שלמה ארצי. וואו, לא חיברתי את זה אף פעם. כן, ארץ חדשה. אז ככה ממש לפני שאנחנו נפרדות, עם מה היית רוצה שמי שרואה אותנו עכשיו יצא מהפרק הזה? כאילו אמרנו מלא דברים חשובים. המסר הכי חשוב בעיניי זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה להבין שאנחנו צריכים לעדכן גרסה, אנחנו אנשים שמשתנים, מתפתחים, צומחים, והרבה פעמים אנחנו עובדים על גרסה כמו איזו תוכנה ישנה שתוקעת אותנו, והרבה פעמים אנחנו לא עוצרים כדי לעדכן את הגרסה של התוכנה הזאת, כדי ממש להבין שאנחנו יכולים לעשות את הבחירה הזאת בגרסה החדשה הזאת, וזה דורש לכבות את המחשב ולתת לדבר הזה להתעדכן, והרבה פעמים אנחנו לא מוכנים לעצור. אז ההמלצה הכי טובה שלי זה להסכים לעצור, לפחות ליומיים, כדי לתת הזדמנות לאפשר לעצמי את הגרסה הכי טובה שלי בתוך הקשר ובתוך החיים, כדי שאני אחיה בתוך השלם, המרווח והמעודכן של עצמי. מדהים. וואו, אני יוצאת מהמפגש הזה בתחושה של רווחה פנימית, ממש. אפילו שאני מכירה אותך ושמעתי אותך אומרת את הדברים האלה כל כך הרבה פעמים, אני יכולה לשמוע את זה שוב ושוב ושוב. ממש ממש תודה שהסכמת לבוא לדייבינג דיפ. תודה רבה רבה. תודה, זכות גדולה. אז אנחנו נמשיך בפרקים הבאים, לצלול לעומק, בעוד נושאים, בעוד תחומים,
כי תודה לאל, יש לי עוד הרבה דברים לחקור ולהתפתח בהם. תודה שהייתם איתנו.